לפני כמה שנים, סעודיה הציעה חזרה לגבולות 67 בתמורת נורמליזציה מול כל העולם הערבי. המון ילדים קפצו מעל הכיסאות, זו הצעה טובה. המון אחרים גם אמרו בחיים לא, כי זאת מלחמת דת ואי אפשר לחתום איתם הסכם שלום. שניהם לא נכון. אחד, למרות שזה הייתה מלחמת דת ועדיין מלחמת דת, אבל הגענו להסכם שלום עם מפרציות, אז הגענו. ונגיע בעזרת השם גם להסכם שלום עם סעודיה. ונגיע, וזה דבר ראשון. דבר שני, בניגוד להערכת מצב של כל הנאורים וחוכמולוגים, שחזרה, ששלום צריך להיות בתמורת שטחים, אז גם לא היה נכון, הבאנו שלום בתמורת שלום. מה אני מנסה להגיד? שקודם כל, המחנה המסוים הזה, שרק דוגל בנאורות וכסף ושטחים וצבא וביטחון, שיפול לו הסימון, ויפנים שהבעיה לא מהשן, אלא מהלסת. ואז הוא הולך לרופא ומטפל בלסת. הבעיה הוא לא על אדמה, הבעיה הוא לא על צבא, כלכלה וביטחון, אלא הבעיה הוא על קרקע ודת. קודם כל שיסכימו, הבעיה לא מהשן, אלא מהלסת. אחר כך שיבינו, הולכים לטפל בלסת.